למושב טקס ההוקרה החגיגי שלנו לכבודו של הנפלא באדם שופט בית המשפט העליון והיועץ המשפטי לממשלה בדימוס והדקן המייסד של הפקולטה שלנו פרופסור יצחק זמיר. מכבדים אותנו ערב בנוכחותם רבים מחבריו, מוקיריו ומשפחתו של פרופסור יצחק זמיר, ובהם גם רעייתו, הגברת רינה זמיר, ובנו עורך הדין יורם זמיר. ברוכים הבאים. נמצאים איתנו הערב גם נשיא בית המשפט העליון בדימוס פרופסור אהרון ברק ורעייתו השופטת אליקה ברק, הנשיאה בדימוס דורית בייניש, שופטת בית המשפט העליון פרופסור דפנה ברק ארז, שופטת בית המשפט העליון בדימוס עדנה ארבל, פרקליט המדינה בדימוס עורך הדין משה לדור, רקטור האוניברסיטה פרופסור גוסטבו מש, יושב ראש הוועד המנהל האוניברסיטה הנכנס עורך דין דוב וייסגלס, וברכות חמות לך עורך דין וייסגלס גם מכאן. וזאת לצד רבים מחברות וחברי הסגל, סגל הפקולטה בעבר ובהווה, ואורחים רבים נוספים. מכבדים אותנו היום גם דקני הפקולטה למשפטים, כולם למעט פרופסור ברוך ברכה, זכרו לברכה, ואבקש לציין אותם לפי סדר כהונתם. פרופסור יוסף אדראי, שלום יוסי, פרופסור אריאל בנדור, פרופסור אלי זלצברגר, פרופסור ניבה אלקין קורן, פרופסור גד ברזילאי, והדקן המכהן המופלא שלנו פרופסור אורן גזל אייל. נמצאת איתנו הערב גם אורחת מיוחדת ומרגשת בנוכחותה, השופטת בדימוס מיכל רובינשטיין שמגר, אלמנתו של השופט, של הנשיא שמגר, זכרו לברכה. ברוכה הבאה גברתי, ותודה רבה שהגעת. בשנה שעברה, פחות שישה ימים, התקיים באולם הזה טקס הוקרה מרטיט לב שהפך מאז לפיסת היסטוריה משפטית לכבודו של הנשיא שמגר, מלווה ברעייתו ובנו ולכל תשועות הקהל שנעמד לכבודו בפעם האחרונה. כבעת כניסתו כשופט לאולם, הייתה לכולנו הזכות לפגוש בנשיא שמגר, להוקירו, לחבקו, הבנאי הגדול, סמל הממלכתיות במשפט, תהא מנוחתו עדן. לפני שנתחיל בטקס להוקרת פועלו של עוד ענק משפט, ייבדל לחיים ארוכים, אותו ינהל עוד מעט פרופסור זלצברגר, אני מבקש להזמין לשאת מספר מילים, שניים והם יושב ראש הוועד המנהל של אוניברסיטת חיפה נכנס עורך הדין דוב וייסגלס, ולאחריו דקן הפקולטה פרופסור אורן גזל אייל. עורך דין וייסגלס, בבקשה.